הלו, דף ל"א. אנחנו מתחילים בשורה הרביעית. רבי עקיבא אומר, הכל הולך אחר קרימה בתנור. רבי עקיבא מדבר במשנה על העיסה של הגר, שהיא, שהוא התגייר רק אחרי שהיא נהייתה עיסה, אבל הוא הפה אותה בתנור אחרי שהוא התגייר. אומר רבי עקיבא, האפייה בתנור, הקרימה בתנור, היא מחייבת בחלה. אז לכאורה אפשר להגיד שלרבי עקיבא לא הולכים אף פעם אחר הגלגול. אז אומרים חבריה בשם רב לא זו, מודה רבי עקיבא לחכמים בעיסת אדיוט שגלגולה טיבולה, וממילא אם היא נתגלגלה ביד האדיוט היא תהיה חייבת בכלה. פה עדיין אתה יכול להגיד שזה רק לחומרה. באים עוד, בא רבי לה ומוסיף עוד, רבי לה בשם רב לא זו, מודה רבי עקיבא לחכמים בעיסת הקדש שגלגולה פותרה. כי הולכים בעיקר אחר הגלגול. ורק לגבי גר, רבי עקיבא אמר שנלך לא רק אחר הגלגול, אלא גם אחר הקרימה בתנור. כי זה דומה לביאת ישראל לארץ, שגם שם אמרנו שאם ימצאו בצקות והם עפו אותם, אז יתחייבו בחלם. טוב, עד כאן בשם רבלוזו. לוזו. כהנא אמר, כהנא דיבר על המשנה במנחות. שם עוסקים במלחת העומר שצריכים להקריב ממנה שאה אחת. היו לוקחים שלוש שאים וטוחנים אותם ואופים, ובוררים אותם ברירה אחר ברירה בנפה אחר נפה עד שיוצא מזה שאה אחת ואותה לוקחים למלחת העומר. ומה עם העודף? מה עם הנותר? אז חכמים אומרים שכיוון שאמירוח היה ברשות ההקדש זה פטור מן המעשרות אבל התחייב בכלל. רבי עקיבא אומר זה חייב גם במעשרות. למה? אז כהנא בא ואומר ששיטת רבי עקיבא, דברי רבי עקיבא, אין מרוח פוטר במוקו עם הקדש. עכשיו הגמרא מבינה שכמו שמרוח הוא השלב של ההתחייבות בתבואה, כנגד זה בעיסה מה השלב של ההתחייבות בחלה, הגלגול. אז אם כן, אמר רבי יונה, הדה דקהנא, שהוא בא והוציא שלדעת רבי עקיבא ההקדש לא פותר, פליגה על רב לוזו. למה? מנדה אמר גלגול פותר. היינו, רב לוזור לא שאמר אצלנו, שגם רבי עקיבא מודה שהגלגול ביד הקדש פותר, אז גם אמירוח פותר. ולמה שמה רבי עקיבא מחייב במעשרות? יש שם הסברה צדדית. שאנחנו אומרים שם שהקדש בכלל מראש לא התכוון לקנות את כל השאין, רק את מה שעתיד יהיה להתברר לטובת מלכת העומר. מנדה אמר אין גלגול פותר. היינו איך שכהנא מסביר, אז אין המרוח פותר. זה נגיד בדעת רבי עקיבא. ברם כרבנין, גלגול פותר ברשות הגוי. אנחנו רואים מפורש. במשנה שלנו ראינו שהרבנן אומרים שגלגול פותר ברשות הגוי. אין המרוח פותר ברשות הגוי. ראינו במשנה בדמאי שלפי אמן דאמר שסובר שאין קניין לגוי להפקיע בארץ ישראל, המרוח לא פותר ברשות הגוי. אז רואים שבדעת רבנן יש חילוק. וקשי על דה גלגול פותר ברשות הגוי, אין המברח פותר ברשות הגוי, מה ההבדל? אז אומרת הגוי השניה היא דכתיב, כל מאסר הארץ מזרע הארץ, יש כאן ריבוי של כל מאסר הארץ, גם מה שגדל ביד הגוי. והכה? אז הגו גורס, איך כתוב אצלנו בעיסה, כתוב ראשית הריסותיכם, ולא של נוכרים. טוב, עומר רב חנין אל אחרי שאתה אמרת כזה חידוש ברבנן, שראית מפורש שיש כאלה תנאים שמחלקים בין גלגול לבין מרוח. אה, מנדדה הרבנין, הנניה לפיניהן, דלית, דליה כהנא פליגה על רב לוזור. מה שכהנא דיבר זה לעניין מרוח, ורב לוזור דיבר לעניין גלגול. כמו לרבנין אמרי גלגול פוטר בשוט הגוי, אינה מרוח פוטר בשוט הגוי. כך גם בדעתו של רבי עקיבא, אתה יכול להגיד, רבי עקיבא אומר, גלגול פותר ברשות ההקדש, כמו שאמר רב לא זור אצלנו, ואין המירוח פותר ברשות ההקדש, כמו שאמר כהנא שם לגבי מירוח, עד כאן דף ל"א.